אנחנו צבנו את המקום, אנחנו הצבנו את המקום, אנחנו בנינו את המקום, והבאנו פה משהו שאין אותו. מאוד גאים. השקענו את כל החיים, את הכסף שיש לנו ואת הכסף שאין לנו. הלוואות. אמרנו, אנחנו פול אין. אנחנו נכנסים בזה ואנחנו נצליח, כי זה מה שאנחנו יודעים לעשות. פתחנו את זה ממש שבועיים לפני המלחמה. הגיע השביעי באוקטובר, זה היה בשבת, שותף שלי הוא דתי. דפקתי לו בדלת ואמרתי לו, תשמע, מקפיצים אותי. מה? שבת? כאילו מה? לאט לאט הבנתי שזה לא הולך להיות שבוע, שבועיים, אלא זה הולך להיות יותר. הייתי בגבול לבנון. אז לא היה לי באמת שנייה אחת לבוא ולהתעסק בעסק. הוא היה פה לבד. לא ידעתי מה אני עושה, כן פותח, לא פותח, מה בסוף אמרתי, נפתח, נעשה חצי יום בשביל לשרוד. בארבעה חודשים העסק פשוט ירד, דאח ודאח. אני מתחיל מאפס. אני חרדי לשעבר, יצאתי בשאלה, עזבתי את בית ההורים, הייתי חייל בודד בצבא, לאט לאט בניתי את עצמי לבד, והגעתי לעסקי החומוס. פגשתי את יואל, רקע מאוד דומה, פתחנו את המקום ביחד, חלום שהתגשם. אז זה הסוד שלנו, אנחנו באים ובאמת משקיעים מכל הלב. השקע על המקום כחצי מיליון שקל, אני לא זכאי לפיצויים מהמדינה. כי אין לי למה להשוות, פתחתי ממש שבועיים לפני המלחמה. ניסיתי לפנות למס הכנסה, לביטוח לאומי, הגשתי את כל התפסים, אני לא בקריטריונים לצערי. מאוד מבאס, כן. אני בחור בן 27, ילד עם חלומות. אני מכין את עצמי, אני מקווה שזה לא יהיה, שארבעה חודשים אני אצטרך לעשות מילואים. אני לא חושב שלא צריך לעשות מילואים, אני בעד מילואים. ואין בעיה עם מילואים, פשוט אני חושב שעכשיו במצב הנוכחי הזה, אם היה מספיק כוח סדיר, אז לא היה צריכים את הכוח המילואים שהוא מחליף את כוח הסדיר. החוק הזה לגייס את כולם ושכולם יהיו בשוויון בנטל, אני חושב שזה כן יצרח. כי גם רואים עכשיו במלחמה שכן צריך את הכוח אדם הזה. אני מרגיש שאני נותן יותר. כי בסופו של דבר זה נופל עלינו. כל המילואים, כל החברים שלי, זה נופל עלינו. וכבר נתנו, תביני, הייתי עד 25 לפברואר, וזה לא מספיק, כי אני צריך לתת עוד חודש. וזה לכל החיים. ואתה תעשה את זה. זה מטריף אותי, זה מעצבן. אני לא יודע איך אני אחזיק מעמד. לא יודע. באמת שאין לי תוכנית לזה. זה מצופה מכולם לעשות את זה? הלוואי וזה היה ככה.